אנחנו נמצאים ברחובות. זה השלט הראשון מתוך 5 שלטים שיעלו בשבועות הקרובים במקומות שונים ברחבי העיר. ראינו סרטון של תקווה על השלטים ביבנה ובקרקור. זה נתן לנו טיפה תחושה של להחזיר את הכוח לידיים שלנו. זה נתן לנו השראה. איזה יופי. ויש עוד שני שלטים בדרך. אני חושבת שזה הרבה יותר פשוט ממה שאתם חושבים. ואז חלחל הרעיון שוואלה, גם אנחנו רוצים, גם זה מה שאנחנו מרגישים וצריך לצעוק את זה. וחיפשתי מי יכול לעזור לי להניע את זה, וכולם הצביעו על אישה אחת שלא הכרתי לפני. פרסמנו הודעה, כאילו הודעת וואטסאפ עם הסרטון של תקווה, ואמרנו שאנחנו רוצים לעשות את זה גם אצלנו, ואנשים ממש היו בקטע די מהר. הגענו לסכום מאוד גדול שאפשר לנו 5 שלטים. אנחנו עשינו את השלט טיפה שונה ועשינו נכשלתם, שבעצם כל הממשלה הזאת נכשלה. פשוט מאוד, באמת. ברגע שגם יש את הגרפיקה הבסיסית, ברגע שמצאתי את חברה המשלטת, קיבלת הצעת מחיר, את יודעת כמה צריכה לגייס, מפרסמת סכום טארגט ורצה. אני מזמינה אתכם לפרסם באזור שלכם, כדי שכולם ידעו וכולם יבינו שהממשלה הזאת סיימה את תפקידה. היא צריכה ללכת, ואנחנו פה בשביל ליצור אותי טוב יותר. תעשו את זה, זה פשוט.